בקרת. אנחנו ממשיכים בחדשות. במותו הציל גלעד וטורי, זיכרונו לברכה, את חייהם של 5 בני אדם. שבוע אחרי שהתמוטט ואיבריו נתרמו, פגשה היום משפחתו את מי שקיבל את ליבו. הלב של נער בן 16 פועם כעת בחזה של נכה צהל בן 54. הכתבה של יואב אבן. לרון. מיד כשקמו מהשבעה על בנם גלעד זיכרונו לברכה, הוריו ואחיו ביקשו רק דבר אחד, להרגיש את הלב שלו פועם, חי, לאחר שהושתל בחזה של אדם אחר והציל את חייו. זה אבא של גלעד. אני הבטחתי משהו אחד שצד שמאל זה, גלעד בן ה-16 התמוטט לפני שבוע וחצי במהלך אימון ספורט בשל דימום מוחי פתאומי. הוריו החליטו לתרום את איבריו כדי להציל חיים של אחרים. רון, נכה צה"ל בן 55 שחלה במחלת לב לפני 10 שנים, זכה בחיים חדשים. קשה לי עם ההרגשה שאני אמנם נשארתי בחיים, זה על חשבון מישהו אחר. גם לאותו בן אדם יש משפחה, יש הורים, יש... זה לא היה משנה. אני רוצה להגיד לך שאם היה הפוך, אני הייתי לא חושב פעם. זה לא היה משנה. אל תרגיש לו נוח, הילד שלי הייתי קוברת אותו כנראה ביום ראשון גם בלי קשר. ואל תיקח על המצפון שלך שום דבר, אתה לא אשם בשום דבר. תסתכל את הילד. באהבה. זה הילד. החזק והספורטאי. את ליבו של גלעד כבשה לפני שנה עמית בת ה-16. זאת הייתה אהבה גדולה וחזקה, אהבת נעורים. והלב הזה נורא אהב את עמית, נכון? היה מאוד מאושר בשנה האחרונה בכלל, אבל בשנה האחרונה עמית בטח גם נורא מתרגשת. ההסכמה שלכם לתרום איברים הצילה עוד אנשים. יש לנו מושתלי ריאות, יש לנו מושתלת כבד כליה, יש לנו עוד מושתל כבד, וקרניות, נתתם לשני אנשים מאור עיניים. 5 חולים ניצלו בזכות איבריו של גלעד זיכרונו לברכה, אבל יותר מהכל קרוביו ביקשו לפגוש את רון, שקיבל את הלב הענק והחם שהיה לו. את שומעת? בא ילד, סוף הדרך. באמת, לא בגלל שהוא הבן שלי זה... פגשת? יש לכם תמונה שאת שוכבת עליו ככה במיטה? ככה עליו. זה גם אז? אותו דבר? זה מרגש, אין לי מילים. זה מאוד משמח לדעת שהוא ניצל. זה היה מפגש מרגש וחם, ולרגע נדמה היה שהפך לי מעט מסוכן. פרופסור ג'יי לוי המנתח, שהשגיח מהצד על הפציינט שלו, חשש שהלב החדש של רון יקרוס בשל ההתרגשות. היד המלטפת של הרופא המיומן, ממשתילי הלב הטובים בעולם, בדקה שהדופק לא מתגבר יתר על המידה. כבר, אני חושב, למעלה מ-400 השתלות לב מאחוריי, מחציתם בארצות הברית ומחציתם גם בתל השומר. לא משנה כמה פעמים אני עושה את זה, ההתרגשות היא כל פעם מחדש, והיום שהבאתי אתכם לפה, אתם רואים שהקול שלי עדיין רועד, ואני בדרך כלל אדם שלא מתרגש בקלות. במדינת ישראל ישנם כרגע כ1,000 חולים שממתינים לניתוח השתלת איברים. אם יותר משפחות יקבלו החלטה אמיצה כמו הוריו של גלעד, יותר חולים ינצלו ממוות. חודשיים אחרי